זה הגלקסי Z Fold 6, זה מתקפל הדגל של סמסונג, שעכשיו מגיע עם מסך משודרג בצורה קצת יותר מלבנית, והמסך החיצוני גדל קצת, הוא משמעותית דק יותר, ואפילו קל ב-14 גרם לעומת הפולד 5, אבל ב-239 גרם הוא עדיין משמעותי בכיס. בואו נדבר על נוחות השימוש כאן. סמסונג התמיע בפולד 6 את הצ'יפסט סנאפדרגון 8 ג'ן 3. עכשיו, לפי החברה, זה אמור לספק שיפור של בערך 16% בביצועי CPU, והם מדברים גם 28% בביצועי GPU, יעני הגרפי, וגם 42% ביצועי NPU, ל-Neural Processing, יעני כל מה שקשור ל-AI. כל זה אמור להיות לעומת ה-Fold 5. אז, כדי לבדוק את הטענות של החברה, אז הרצתי את אותם מבחנים שהרצתי גם על ה-Fold 5. הנה הרשימה. ובממוצע, מצאתי שיש שיפור של 22.1% בתוצאות של המבחנים הספציפיים האלה, לעומת ה-Fold 5. יחד עם תוספת הביצועים, הייתי מצפה גם לחום גבוה יותר, נכון? אבל, סמסונג הגדילה את ה-Vapor Chamber, את מערכת הקירור שלה. היא אומרת שזה פי 1.6 לעומת הדגם הקודם, אז כשמדדתי את הטמפרטורה על פני השטח, תחת עומס, עם אותם מבחנים שמדדתי את ה-Fold 5, קיבלתי תוצאה מקסימלית של 42.8%, ואם אתם צופים בזה עכשיו, אתם יודעים כמה חם בחוץ? זאת אומרת, זה לא רחוק מזה. אם נשווה את זה ל-Fold 5, שם הגעתי ל-48 מעלות על אותם מבחנים באותה סיטואציה. אני חושב שזה מאוד מרשים. עכשיו בואו נדבר על הסמסונג AI. עכשיו, החברה הרחיבה את היכולות AI של המכשיר, היא ממש דגש גדול על זה שהעיבוד נעשה מקומית, ולא בענן. כדיפולט, כל העיבוד הוא בהחלט מבוסס ענן, ואתם צריכים לסמן בנפרד כל פיצ'ר AI שאתם רוצים שהעיבוד יתבצע על המכשיר בלבד. אבל, נגיד, אם אתה מפעיל Sketch to Image, אחלה פיצ'ר, נדבר עליו בהמשך, אז יש אופציה לבחור בעיבוד מקומי, אבל הוא מיד מבקש לאפשר עיבוד מקוון. אז אני מניח שזה רלוונטי בעיקר לפיצ'רים שקשורים לטקסט. אז בואו נדבר באמת על ה-Sketch to Image. זו תכונה שהיא חדשה לגמרי לגרסה הזאת. זה מאפשר להמיר איזה קשקוש שציירתם עם העת לאיור בסגנונות שונים. נגיד כמו תלת ממד בסגנון סרט מצויר. אני אישית מאוד אהבתי את זה. יצא לי גם לעשות ככה. שיקפתי את המסך לטלוויזיה, ואני והילדים ואשתי ישבנו וכל אחד כאילו צייר משהו. ואז ראינו כאילו על המסך ביחד מה הציירו, ואז דנים, ראינו, אוקיי, הנה מה שיוצא כשאנחנו עושים את הציור הזה. זה בדרך כלל עובד ממש טוב, לפעמים זה די מגוחך, במיוחד אם מדובר בבעל חיים. אני לא יודע על בסיס מה אימנו את זה, אבל אם נגיד אתם לוקחים תמונה ואז מציירים עליה איזשהו בעל חיים שדומה, כאילו משהו בעל חיים על ארבע, יש לו איזה קטע לשים פרות שריריות? כאילו, סוול כאלה. למה יש כאלה את הפרות האלה? לא יודע. בזמן שהשתעשתי במכשיר, ציירתי, נגיד, פסים מקושקשים על הפנים, ואז נתתי לתוכנה להוסיף לי זקן. קול. אבל כשעשיתי לעשות את זה על תמונה של אחד הילדים, הוא בן 9, אז עלתה הודעת שגיאה שאמרה שאי אפשר לעשות עיבוד לתמונה הזאת. עכשיו, אני מניח שמדובר פה באיזשהו מנגנון הגנה, אבל הודעת שגיאה לא ממש אומרת מה הבעיה. עכשיו, פורטרט סטודיו זה תכונה ממש נחמדה. זה מאפשר לכם לקחת תמונת פורטרט של בן אדם, ולהוסיף לזה את אותם סגנונות כמו Sketch to Image. אז התוצאה שמתקבלת היא אומנם קריקטורה, התיאור המילוני שלה זה שזה מעוות את המציאות, אבל היא תמיד מעוותת כלפי מעלה, זאת אומרת, היא תמיד הופכת את מי שבתמונה לנאה יותר, ובדרך כלל גם מרזה אותו. אבל אני הרי לא נראה ככה, ולמה שלא תעשה את הקריקטורה בצורה שמדברת על הפיצ'רים הקיימים שלי, במקום להפוך אותי לנאה יותר. הבנתם אותי? אוקיי, אז תראו, בכל תמונה שנעשתה בעזרת AI, אז זה מטביע בתחתית ככה בצד, שזה AI Generated Image. למרות שבאמת שאפשר להוריד את זה, אבל you know, זה די בולט שזה AI. הפיצ'רים האלה של AI הם מאוד חביבים, אבל חוץ מהתרגום הסימולטני שכבר ראינו ב-S24 Ultra, זה די גימיק. הוא נחמד, אבל אני עוד לא מצאתי שימוש פרקטי. אלא רק משהו שהוא מהנה. עכשיו בוא נדבר על התצוגה. בפולד 3 ו-4, המסך החיצוני באמת היה קטן מדי והיה לא נוח לשימוש ממושך. הוא מספיק רחב ונוח כדי לתפקד בזכות עצמו, אבל עדיין יש אפליקציות כמו ויינט, לפחות בזמן שבדקתי זה, שנראו מעוותות רק במסך החיצוני. מצד שני, גם המסך הפנימי יכול לגרום לבעיות במשחקים. חלקם, לא רובם, אבל חלקם לא תומכים בקנה מידה שהוא שונה מהסטנדרט. אז תחשבו על 4-3, זוכרים את המסך המסכים האלה? אז 4 על 3.5. זה כמעט ריבוע.
אז מה שיוצא שאתם לא מפספסים רק חלק מהתמונה, אלא במשחק, לפעמים האזור שבו צריך ללחוץ בכלל לא מופיע, הוא כאילו מחוץ למסך. ראיתי את הפרסום שלהם שהם מדברים מכונת משחקים מדהימה, אני אומר, זה ספציפית הדבר שהמכשיר הזה הכי פחות טוב בו. כי המעבד אומנם מאפשר להריץ למשחקים, יופי, אבל המסך הגדול והמשוכלל, קצת עושה בעיה, כי הוא לא המסך, איך שהתוכנה מתמודדת לזה, כי אין לזה את האופציה לעשות ווייד סקרין. שמעת ברגע על הבהירות. לפי החברה, הבהירות המקסימלית עלתה מ-1750 ניט ל-2600. עכשיו, אלה הצהרות מאוד מרשימות, אבל לא סמסונג ולא אף אחד אחר לא מציינים איך הם מגיעים לבהירות הזאת, זאת אומרת, כמה אחוז מהמסך מואר. כמה שיותר פיקסלים מוארים, ככה הבהירות יורד. ככה זה בדרך כלל. בפולד 5 הצלחתי למדוד עד 1530 ניט, אז אוקיי, לא כזה רחוק מ-1750. אבל עם אותה בדיקה בפולד 6, לא עברתי את ה-1450 ניט. אבל, להבדיל מהפולד 5, הבהירות הזאת נשמרה גם כשהמסך היה כולו לבן. לא רק חלק קטן ממנו. עכשיו, קצב הרענון הפנימי של המסך משתנה דינמית מ-1 עד 120 הרץ, שזה יופי לחיסכון בסוללה. אגב, גם המסך החיצוני הוא כבר היה 120 הרץ, אבל הוא היה 48 עד 120, עכשיו הוא מ-1 עד 120, זה אמור לחסוך פה בטריה. בסדרות אנימציה, למשל, Gravity Falls בדיסני פלוס, מה שקורה שקצב הרענון יורד ל-24 הרץ, שזה הקצב המקורי, אבל הירידה הזאת גורמת לתופעה שנקראת Ghosting, שבה הקצוות הכהים של הפריים הקודם עדיין נמצאים על המסך, בזמן שהפריים הבא כבר מוצג. ברגע שנוגעים במסך, הרפרש רייט קופץ ל-120, אבל אחרי כמה שניות הוא חוזר חזרה. אז אמרתי, אוקיי, בוא נראה רק דיסני פלוס. דרך נטפליקס, הרפרש רייט גם יורד ל-24 הרץ, נגיד בריק ומורטי, אבל הוא כל הזמן קופץ ל-48 וחוזר ל-24, ושם אין גוסטינג. יכול להיות שזה יותר עניין של דיסני מאשר סמסונג, אבל עדיין זה הופך את הצפייה בתוכן שהוא 24 פריים לשנייה מאוד לא נעים. עכשיו בוא נדבר על סורק טביעות האצבע. מה שמאוד מאוד הפריע לי בפולד 5 זה שהוא הכריח אותך לסרוק טביעות האצבע כשהמסך פתוח. לפחות ככה זה היה עם One UI 5. עכשיו אנחנו ב-One UI 6.1.1 ומה שקורה זה שאני יכול לפתוח את המכשיר די בעקביות בכל זווית שאני נמצא בה. עכשיו, אני לא יודע אם שינו אותו, שזה פשוט העניין שעכשיו זה אפשר לי לסרוק את האצבע בזווית הנכונה. בכל מקרה, הוא עובד מצוין. בואו נדבר רגע על המצלמות. המצלמות די נשארו אותו דבר, למעט המצלמה הרחבה, האולטרה-וייד, שינו לה את החיישן, כזה שהוא קצת יותר רגיש לאור. שאר המצלמות זהות לדגם הקודם, לא ראיתי פה איזשהו שינוי, לא לטובה, לא לרעה. זה נראה כמו שזה נראה. זה תמיד היה מוצלח, תמונות טובות, העיבוד של התמונה נעשה קצת יותר מהר, כי זה מעבד חדש, וזהו. אם אתם רוצים לראות לעומק, תסתכלו בפולד 5, זה אותן מצלמות חוץ מהרחבה, היא קצת יותר רגישה לאור, אבל בכנות לא הייתי מצלם מהעדשה האולטרה-וייד, משהו שהוא חשוך, כיוון שמראש מדובר במפתח צמצם הרבה יותר סגור לעומת העדשה הראשית. הוידאו עדיין עד 8K ב-30fps או 4K ב-60fps, ויש גם רגיל, ו-HDR 10+. זה כן תומך ב-Black Magic Camera באפליקציה המצוינת, אבל לא בגרסה 1.1, אלא רק בגרסה 1.0 בינתיים. וכל זה טוב ויפה, אבל מה עם הסוללה? הבטריה פה אותו דבר, 4400 מיליאמפר, בסדר גמור, אבל זה מעבד חדש. וזמני השימוש אכן שונים. עם הפולד 6 צריכתי להגיע לבין 3.5 ל-5 שעות מסך ונשארתי עם בין 60% ל-40% סוללה, שזה יופי. עכשיו, הפריקה של הסוללה היא לא לינארית. אז אתם יכולים לצפות לבערך 7 שעות מסך, אם אלו החיים שלכם שאתם צריכים 7 שעות מסך. אגב, אני לא טענתי אותו מאתמול ואני הייתי על 30% עכשיו. אתה לא מודאג אם לא טענת אותו בלילה. עכשיו בוא נדבר על העמידות, כי פה ראינו שינוי משמעותי לראשונה בתולדות המתקפלים של סמסונג, הפולד 6 עמיד לפי תקן IP48. זה אומר שבנוסף לעמידות גבוהה במים, זה ה-8, הוא מסוגל להתמודד גם עם מה שסמסונג לפחות קוראת לו חלקיקים. לפי הגדרות התקן, אנחנו לא מדברים פה על גרגירי חול או אבק, אלא אובייקטים שהם גדולים יותר ממילימטר אחד. אז מדדתי את כל הפתחים במכשיר הזה, ובתכלס הדבר הכי רלוונטי פה כמובן זה שקע טעינה, וזה אומר שלפי החברה, המכשיר הזה עכשיו יכול להתמודד עם חלקיקים שיכולים להיכנס לתוך שקע הטעינה. שזו נקודה מאוד רגישה בכל טלפון, אז
מאוד מוצלח. הזכוכית שמגנה על המסך הקדמי ועל הגב היא גורילה ויקטוס 2. המסך הפנימי מגיע מהמפעל מצופה במגן מסך גמיש, אבל משהו שאני מאוד אהבתי שהם עשו. הם הוציאו מנגנון קיפול חדש, שלפי מה שהחברה אומרת, אפשר לקפל את הציר ב-2.7% וגם לשפר את העמידות של הרכיבים. הציר חד משמעית מרגיש יותר טוב. עכשיו, הם גם אומרים שהם שיפרו את העמידות שלו בהתמודדות עם אובייקטים שנמאחים בפנים בזמן שהמכשיר מקופל. כי אנשים לפעמים שוכחים דברים בפנים, או שיש להם, אתם יודעים, איזה לכלוך בכיס, ואז אתה סוגר את זה, ואז אתה ממש יכול לשרוט אותו, אומרים שעכשיו הוא יותר עמיד, את זה, אתם יודעים, חוץ מלהרוס את המכשיר, אני לא יכול לבדוק את זה. בוא נדבר על הסאונד רגע. הרמקולים פה ממשיכים להיות מצוינים. כשאתם צופים בווידאו ככה על מסך רחב, זה ממש נשמע טוב, אתם יכולים ליהנות מסאונד ומוקרן ישירות אליכם, זה מעולה. זה, יחד עם המסך הגדול יותר, הופך את הפולד 6 למכונת מדיה כזאת מוצלחת. אני כן אגיד אבל, שאם אתם מחזיקים את המכשיר ככה ביד ימין, לפעמים, אתם יודעים, אתם שמים את האצבע פה לתמוך בדבר הענק הזה, זה חוסם את הרמקול שנמצא פה. המכשיר הזה, כמו שהוא מגיע מהיבואן הרשמי, תומך בהקלטת שיחות, לא צריך תוכנות חיצוניות. קחו בחשבון שחלק מהדגמים ביבוא מקביל לא מאפשרים זאת, זה פשוט בהתאם למדינה שממנה הם הגיעו. אז תראו, בשורה התחתונה, בהיעדר חדשנות טכנולוגית קלאסית, סמסונג מנסה להציב את נושא ה-AI כאיזושהי תכונה חשובה ומשמעותית הרבה ממה שהיא בפועל. עכשיו, זה לא אומר שלא נהניתי מהעיבודי תמונה המצחיקים האלה, אבל חוץ מתרגום הסימולטני שגם ככה לא תומך בעברית, אין פה איזשהו פיצ'ר אחד שהוא ככה מעבר לגימיק חביב. אני חושב שהפולד 6 הוא מכשיר מצוין, יש לו מעבד חזק, מצלמות מוצלחות, והתצוגה היא מעולה ובהירה ביותר. אם אתם אנשים שמחפשים מכשיר שמתאים לעבודה יצירתית ומשרדית, ואתם מוכנים לשלם כמעט 7,000 שקל על זה, אז הפולד 6 הוא בדיוק בשבילכם. המכשיר הזה הגיע לשוק ב-7,000 שקל, ועכשיו הוא כבר ב-6,800, כולה עברו איזה שבועיים, שלושה, אז אם תמתינו קצת, המחיר ימשיך לרדת, אבל עדיין, אנחנו מדברים פה על כמעט 7,000 שקל, שזה, אני לא יודע מה הם החיים שלכם שמאפשרים כאלה הוצאות. אם אתם רוצים לראות את הסקירה הכתובה עליו, ועוד תמונות לדוגמה וכן הלאה, יש את הלינק פה למטה או בפינה, ולעוד סקירות חדשות והשוואות מארץ לעולם, בעיקר בארץ. תעשו סאבסקרייב כאן, תעשו, תורים את הפולד, סליחה, זה לא עובד על המסך החיצוני. היי, ביי.